מאמי. מה? קבל סיטואציה שעכשיו יש לי לקוחה טובה שמחפשת איתי כבר תקופה ארוכה שכירות. מצאנו לה שכירות, אוקיי? משהו שהיא אוהבת ויכולה ומוכנה לבוא ולשלם. אממה, הערבות הבנקאית, עכשיו לבוא ולנעול בבנק 30,000 שקל, וואלה, כבד עליה. מה אתה מציע? אני אגיד לך, מה שהם עושים, הסוחר והמשכיר, הם פותחים חשבון משותף. שמים את הכסף שהם צריכים לשים עבור הערבות בחשבון המשותף. המשכיר נהנה מזה שהוא יש לו גישה בעצם לערבות שהוא ביקש, והסוחר בעצם גם לא משלם ריבית לבנק כדי שישמור על הכסף של הערבות, ולהשתמש בכסף הזה ולשים אותו באפיק פיננסי שהוא מכיר, לדוגמה קרן כספית. בזמן הזה שהערבות הזאת יושבת ולא עושה כלום בחשבון, הסוחר יכול ליהנות מזה על ידי ריבית של קרן הפיננסית כזאת או אחרת שהוא יבחר. ואז נהנים שני העולמות, הערבות קיימת למשכיר, והסוחר לא נועל את הכסף שלו וממשיך לעשות כסף מהכסף, וזה הפתרון. מעניין, כן. מעניין מאוד. כן. טוב, אז אני אציע את זה. תבדקי את העניינים. למה לא? אני אציע את זה. ועוד טיפים נוספים, תמשיכו לעקוב אחרינו. ביי.